שלום לכולם וברוכים הבאים לסרטון נוסף של Piece of Hebrew. היום אנחנו בפרק נוסף של Hebrew Conversation ונמצאת איתנו כאן נטע. שלום. הלאה נטע, מה שלומך? אני בסדר גמור. יופי, היום נטע ואני הולכים לדבר ביחד על איכות סביבה. אנחנו נדבר בקצב רגיל, בקצב שמדברים עברית מדוברת, אבל אתם יכולים להיעזר גם בכתוביות שיש לנו גם בעברית, גם באנגלית וגם בצרפתית. אתם יכולים לנסות לראות פעם אחת עם כתוביות ופעם אחת בלי כתוביות, וגם מדי פעם לאורך השיחה אני אעצור אם צריך להסביר איזה משהו מעבר, אבל תנסו להבין כמה שיותר, לא צריך להבין כל מילה. אפשר להבין את הרעיון הכללי, זה גם בסדר, אז אל תיבהלו אם לא מבינים את כל המילים, וכמו שאמרתי, אפשר להיעזר גם בכתוביות. נטע כותבת עבור מגזין שנקרא זווית, מגזין שעוסק בנושא של איכות הסביבה, והיום אנחנו נדבר על אחת הכתבות שלה, ככה שתוכלו גם אחר כך לקרוא את הכתבה, וגם נדבר על הנושא הזה באופן כללי, ככה תוכלו ללמוד בצורה משולבת. מה העניינים, נטע? אני בסדר גמור, מה נשמע? בסדר, תספרי לנו קצת מה זה המגזין הזה זווית, במה בעצם הוא עוסק, ומה התפקיד שלך במגזין שם, מה את עושה שם? אוקיי. אז בעצם זווית זה סוכנות ידיעות אינטרנטית, שהיא שייכת לאגודה הישראלית לאקולוגיה ומדעי הסביבה, שזה אגודה שפועלת בארץ ובעצם מאגדת הרבה אנשי מחקר מתחום הסביבה, ויש להם כזה ירחון מדעי שקוראים לו אקולוגיה וסביבה, וזווית זה כזה האח הקטן של אקולוגיה וסביבה, ובעצם מה שאנחנו עושים, אנחנו כותבים כל מיני כתבות על מאמרים מהארץ ומהעולם, והמטרה היא לכתוב את הכתבות האלה בשפה שהיא נגישה כזה לקהל הרחב, לאנשים אפילו שפחות מתעניינים בסביבה, ואת הכתבות שלנו מפרסמים בכל מיני אתרי חדשות בכל הארץ, כמו ynet, וואלה, מאקו, הארץ, דבר ראשון וכולי. אוקיי, אז אתם בעצם לוקחים מאמרים מדעיים, כן. ומנגישים אותם לציבור הרחב. נכון. הכוונה שמה שהם עושים להנגיש זה לקחת ידע שהוא קצת יותר מסובך, יותר קשה, והם הופכים אותו למשהו שהוא יותר קל להבנה, גם לאנשים עם ללא רקע בתחום הסביבה או בתחום המדעי. כן. ומה שחשבנו שיהיה נחמד שבאמת ניקח את אחת הכתבות של נטע, ונדבר עליה קצת, ככה תוכלו גם ללמוד עם השיחה שלנו, וגם אחר כך לקרוא את הכתבה של נטע, וכמובן אם יהיו לכם שאלות, תרשמו לנו בתגובות, ונטע ואני נשמח לענות לכם. אז על איזה כתבה אנחנו הולכים לדבר? אז אנחנו נדבר על כתבה שהאמת שכתבתי יחסית מזמן, שקוראים לה 120 דקות מרשם לטבע, ובעצם הכתבה הזאת מדברת על החשיבות של הסביבה הטבעית או ריאות ירוקות בתוך העיר בשבילנו בני האדם. מה זה בדיוק ריאה ירוקה? זהו, אז מה זה ריאה ירוקה? ריאה ירוקה זה בעצם איזשהו אזור שיש בו יותר צמחייה, שהוא יותר ירוק, שנמצא יחסית בסביבה עירונית, ויש לו כל מיני יתרונות. כאילו לנו האנשים שחיים בעיר. אוקיי, אז בעצם ריאה ביחיד או ריאות ברבים, איבר שיש לנו בגוף, האיבר שבאמצעותו אנחנו נושמים, והביטוי ריאה ירוקה הוא הכוונה גם משהו שמאפשר לנו לחיות, לנשום בתוך סביבה עירונית. כן, שזה לא רק זה, זה גם מגיע הרי בתהליך שאנחנו עושים את תהליך הנשימה, אז אנחנו בני אדם, אנחנו שואפים חמצן ופולטים פחמן דו-חמצני. והצמחים, שזה הריאה הירוקה, עושים בדיוק את ההפך. הם בעצם צריכים את הפחמן הדו-חמצני שאנחנו פולטים, והם מוציאים חמצן שאנחנו נושמים. אז כאילו הם עושים תהליך הפוך, הם כאילו כמו הריאות שלנו. מגניב. כן. יפה, ממש יפה. כן. ולמה המאמר נקרא 120 דקות למרשם בטבע? מה הכוונה מרשם? זהו, אז קודם כל מרשם זה משהו שרושמים, כאילו כמו שרופא הולכים לרופא, והם לא מרגישים טוב, והרופא נותן לנו איזושהי תרופה,
אז הוא נותן את זה בצורה של מרשם. אוקיי. אז בעצם הכתבה עצמה מדברת על זה שחוקרים מאנגליה, אם אני לא טועה, מצאו שלאחרונה תרופה שהיא יחסית יכולה להיות טובה לכל מיני תחלואות שאנחנו חווים בעולם המערבי, זה פשוט לצאת החוצה. וניסו את זה בכל מיני מקומות בעולם, וראו שכשרופא רושם לחולה מרשם לככה וככה זמן שאפשר לצאת בו החוצה, אז בעצם המצב של החולה נהיה יותר טוב. ובמחקר עצמו מצאו שלפחות 120 דקות בשבוע, שזה בערך יוצא שעתיים, יכול להיות גם במצטבר, זה הזמן האופטימלי לבן אדם לבלות בו בחוץ, כדי שהמצב הפיזי והנפשי שלו יהיה יותר טוב. אוקיי, ועל איזה סוג בילוי מדברים במחקר הזה? מה אני בתור בן אדם, איך אני צריך לבלות בחוץ, בטבע, כדי להרגיש יותר טוב וכדי לשפר את הבריאות שלי? זהו, אז הם בעצם ממליצים על כאילו כל יציאה לטבע. עכשיו, מה זה טבע? זה יכול להיות או פארקים עירוניים, או פשוט איזושהי חורשה שנמצאת ליד הבית, זה יכול גם להיות חוף הים, זה יכול להיות גם גן שעשועים שנמצא ומסביבתו יש כל מיני עצים גדולים. איזה עוד אופציות הם נתנו? אז זאת אומרת, זה דבר בעצם כל דבר שכולל סביבה טבעית, כל מקום שיש בו עצים, שהם בעצם אלה שנותנים לנו גם את התחושה הטובה יותר. אז בעצם מה שחשוב להבין גם ממה שכתבת, שאנחנו חושבים על טבע, לא צריך לחשוב עכשיו על איזה נסיעה רחוקה, או על איזה טרק, או על איזה טרק או משהו כזה, אלא דווקא על הדברים היותר פשוטים, גינה מתחת לבית, איזה פארק. נכון. והמאמר מדבר על כמה חשוב שיהיו שטחים ירוקים בתוך העיר, ולא רק מחוץ לעיר, כדי שהטבע יהיה נגיש לכולם. נכון. וזהו, והם מדברים גם במאמר, מה שיפה, שהם מדברים בעצם על זה שהטבע הוא בעצם פתרון ממש טוב להרבה תחלואות שאנחנו חווים בעולם המערבי, שזה הרבה בעיות נשימה, שהרבה מאיתנו חווים בגלל האוויר המזוהם שנמצא בסביבה העירונית, שזה הרבה בעיות פיריון, בעיות ילודה, אומרים ששהייה בטבע, נגיד לנשים בהיריון, זה משהו שמאוד יכול להטיב עם התינוק, וגם עם תהליך הלידה עצמו, וגם ברמה הנפשית. אז ברגע שבן אדם מרגיש איזושהי מועקה נפשית, אז אומרים שקודם כל הפתרון הכי טוב הוא לצאת לטבע, זאת אומרת להיות בסביבה הטבעית, לנשום אוויר, ואוטומטית המצב רוח שלנו משתפר. ובעצם כפי שאנחנו יודעים, יש גם קשר, אנחנו קוראים לזה בעברית, בין גוף ונפש. בעצם הגוף מתייחס לגוף הפיזי שלנו, לאיברים, והנפש מתייחסת לתחושות שלנו, לרגשות שלנו, ושני הדברים האלה, גם המאמר מדבר על זה, הולכים ביחד. יש משפט שאומר גם נפש בריאה בגוף בריא. זאת אומרת שאם הנפש שלנו בריאה, הגוף שלנו בריא. אז הבנו שבעצם מאוד חשוב לצאת לטבע. איך זה בא לידי ביטוי בערים שאנחנו חיים בהם? האם למשל בישראל יש מספיק שטחים פתוחים בערים או לא מספיק, או האם זה חשוב הנושא הזה? זהו, אז קודם כל זה ממש משתנה בישראל כזה, זה תלוי עיר, כמובן, ותלוי רשות מקומית, אבל בעיקרון המצב בישראל לא כזה טוב, בגלל שאנחנו מדינה לא כזאת גדולה, עם שטח יחסית מצומצם, והרבה מהשטחים הפתוחים שלנו דווקא לא נמצאים בתוך הערים, אלא יותר בפרברים של המדינה. אז בתוך הערים ובעיקר במרכז, שזה איפה שאנחנו גרים, יש ממש מעט שטחים פתוחים. אז בעצם אומרים שכל שנה אנחנו מאבדים בין 10 ל-13 קילומטר מרובעים מתוך הערים שלנו, שזה אולי נשמע לא כזה הרבה, אבל אם אנחנו באמת חושבים על זה בשטח, זה שטח יחסית גדול שהיה יכול לשמש אותנו לסביבה הטבעית, זאת אומרת לפארקים, לכל מיני גנים עירוניים שהיינו יכולים לבלות בהם, ובמקום זה אז יש בזה בניינים, כל מיני מרכזי קניות, כבישים, שמונים מאיתנו לחוות את הסביבה הטבעית, כמו שהיינו רוצים. אז דבר שחשוב לדעת על ישראל, וגם דיברנו על זה בסרטונים קודמים, ישראל היא גם מדינה מאוד קטנה, גם מאוד צפופה, ורוב האוכלוסייה בישראל, דיברנו על זה בעבר, מתרכזת בין שני ערים, גדרה וחדרה, מה שנקרא לפעמים מדינת גדרה חדרה.
ולכן רוב האוכלוסייה גר במקום הזה, מה שמפעיל הרבה יותר לחץ על השטחים הפתוחים שנשארו, כי השטחים האלה הולכים ונבנים בהם יחידות דיור, בתים, כבישים. מרכזי קניות, והמקומות האלה הולכים ומצטמצמים. איך לדעתך זה משפיע על אנשים שגרים באזור המרכז בישראל, שהשטחים הפתוחים הולכים ומצטמצמים? טוב, אז כמובן שיש לזה הרבה השפעות. אנחנו רואים גם עכשיו במיוחד אחרי כל התקופה של הקורונה, שאנשים היו סגורים כל כך הרבה בבתים, וכל מה שהם רצו זה רק לצאת החוצה. אז יש מקומות שיש לאן לצאת, ויש מקומות שאנחנו יוצאים וישר יש סביבה עירונית. אז ההשפעות הן כמובן, אנחנו יכולים להסתכל על זה גם ברמה הבריאותית, אז יש פחות עצים שמנקים את האוויר שלנו, האוויר שאנחנו נושמים הוא הרבה יותר מלא בפיח וכל מיני גזים שנפלטים מכל מה שאנחנו עושים. וחוץ מזה אנחנו גם רואים שלאנשים יש איזשהו חשק לאיזושהי סביבה יותר ירוקה, ולא לכולם יש רכבים, בטח שלא בתוך הערים, שיכולים לאפשר להם לצאת החוצה, שזה בעיה. האם את חושבת שיש שינוי בתפיסה לגבי שטחים פתוחים בישראל? יותר מבינים את החשיבות? אז אני חושבת שכן, יצא לי גם לראות הרבה מהכתבות שיוצא לי לכתוב, ושיחות עם כל מיני אנשים מהתחום, וחשוב גם לומר שזווית, כל הקטע זה שאנחנו כותבים כתבות, ואנחנו גם מדברים עם כל מיני חוקרים מהתחום שמתמחים בהתאם לכל כתבה. אז בכתבה הזו שאנחנו מדברים עליה, דיברתי עם דוקטור חגי לוין, שהוא מגיע מתחום בריאות הציבור, ובעצם דיברנו על כל הנושא של המודעות גם ברמת המדיניות, האם מדינת ישראל והמשרדים, משרדי הממשלה, מודעים למצב ולצורך שלנו כאזרחים בשטחים פתוחים בתוך העיר. ונראה שככל שעובר הזמן, במיוחד עכשיו אחרי תקופת הקורונה, אז המודעות עולה, יש יותר מקום לפיתוח עירוני בר קיימא, ואיך אנחנו בעצם יכולים לשלב עירוניות טובה, יחד עם רווחה של האזרחים שחיים בתוך העיר. אז המודעות עולה, יש לומר שמדינת ישראל עדיין טיפה מאחורה בכל מה שקשור לתפיסה הסביבתית שלה. אנחנו קצת עסוקים בדברים אחרים חוץ מסביבה, לצערנו. אבל בוא נגיד שהלב של האנשים שעובדים בכל המקומות האלה, בכל ארגוני הסביבה והמשרדים הממשלתיים נמצא במקום הנכון. הבעיה היא בעיקר עניין של מדיניות וחקיקה ואכיפה ומה אנחנו עושים כדי לבנות את העיר בצורה יותר נכונה. או לתכנן את השטחים הפתוחים שלנו בצורה שתטיב גם עם הסביבה, אבל גם עם בני האדם. אז תודה רבה נטע, זה היה ממש מעניין. זה היה הסרטון שלנו להיום, אנחנו מקווים שאהבתם. יהיה לנו פה בתיאור של הסרטון גם כמובן קישור לכתבה של נטע, כדי שתוכלו לקרוא. ואם יש לכם שאלות נוספות על מה שדיברנו, על המצב של הסביבה בישראל, כמובן נשמח שתרשמו לנו בתגובות, ואנחנו נענה לכם. אז נתראה בסרטון הבא, יום שלישי הבא. יאללה ביי. ביי.